אם תשאלי מישהי מה נשמע, והיא תגיד לך, בעל במילואים, ילדים בבית, אין בית ספר, לא מצליחה לעמוד בזה. ואז תגידי לה, אבל אנחנו עסק, אין ברירה. אני אומרת רגע שנייה אחת, מה בדיוק את רוצה שהיא תעשה עם זה עכשיו? ואני מחזירה אותנו למסגרת. בעולמות העבודה המשתנים לאנשים יש ציפיות אחרות, על הזכות שלנו לנהל חיים לצד העבודה, ולא רק לשים את החיים כמשהו משני שאנחנו עושים אותו במה שנשאר בשאריות. וזה מאתגר אותנו היום, באמת מאתגר אותנו בארגונים ומאתגר אותנו כמנהלים, להיות יצירתיים. כי בחירום את באמת מבינה למה מישהי שנמצאת בבית עם בעל במילואים, יש דברים שהיא לא יכולה, ואנחנו לא יכולים לבקש ממנה, אלא אם כן נפתור לה בעיה. ופה אני חוזרת לכל הכלים שיש לנו כמנהלים, ואני חוזרת לשקף הראשון. כי רבית אמרה לי, אבל מה את מביאה את השקף על סדרי עדיפויות? מה הקטע עם סדרי עדיפויות? אנחנו פתחנו חמ"ל שעתיים אחרי, אנחנו יודעים לעשות סדרי עדיפויות. נכון, אנחנו יודעים. אבל אנחנו לפעמים שוכחים שסדר עדיפות זה לא רק משהו שאני עושה ברמת הצוות שלי, או המחלקה שלי. סדר עדיפות זה משהו שצריך לעשות ברמה, עד לרמה של משימות עבור אנשים כל יום מחדש. ולפעמים חלק מהפתרונות של איך אני משמרת רציפות תפקודית אל מול אנשים שלא יכולים לעשות את מה שאני מבקשת מהם, זה להזין עוד פעם את סדר העדיפות ואת המשימות. זה לחזור לבוס שלי ולהגיד, 15% במילואים, 15% בני זוג של במילואים, 15% עם ילדים בבית לא מתפקדים באופן מלא, לא יכולים לעשות את כל המשימות עכשיו. או שאני אקבל ממחלקה אחרת עזרה, או שתעזרו לי להבין מה אני עושה אחרת. לכן, זה לא עשינו סדר עדיפות כבר, ניקינו את היומן, עשיתי על זה וי בשבוע הראשון, עכשיו חוזרים לישיבות. זה כל הזמן להבין שאותה עובדת להגיד לה, זה מה יש, אנחנו עסק, אני מסכימה, בגלל זה אנחנו פה, אני התחלתי מרציפות תפקודית, אבל את לא תקיימי את הרציפות התפקודית, אם האנשים לא יוכלו להיות שם עבור הארגון, והאנשים צריכים שהארגון יהיה שם עבורם. ובכל זאת אנחנו ברמת המשימה והאדם נתקלים בצורך לרבע המעגל, שהוא מאוד מורכב. זאת המשימה הכי חשובה שלכם עכשיו, כמנהלים. בכל דרג, כל יום מחדש. אין לכם שגרה. עד שלאנשים שלכם לא תהיה שגרה, אין לכם שגרה. כל יום מחדש אתם נתקלים בשאלה, הנה מה שצריך לעשות, הנה האנשים שיש לי ופנויים לעבודה, זה המעגלים שלא מתרבעים לי עכשיו, אני צריכה לעבוד על זה. זאת העבודה שלכם בתקופה הזאת. מי שיצליח לאמן את השרירים האלה בחירום, יגלה שהם משרתים אותו אחר כך מעבר לחירום. כי כבר ראינו בשקף הראשון, כן, פה יש ריקול, שם יש קורונה, פה יש ריבית עולה, ריבית יורדת, שער חליפין עולה, שער חליפין יורד, מחאה חברתית, תבחרו. אז הסיפור הזה של הצורך בסופו של דבר, לנייד כל הזמן, כארגון, את האדם הנכון, המשימה הנכונה, בזמן הנכון, עם האנשים הנכונים, והכלים הנכונים, זה הכוח של ארגונים בעידן הזה. זה יושב על היכולת של כל אחד מאיתנו כמנהל, לחבר בכל רגע נתון, בין העבודה שצריכה לעשות, לבין האנשים שיכולים לעשות את העבודה הזאת, ואתם עכשיו נמצאים בחדר כושר הכי מאתגר, של השרירים שצריך לאמן בסיפור הזה.